היום נדבר על כמה דברים שהם קשורים לנושא של מחלות. קצת מפליא מה יש לדבר על מחלות. מחלות, הכוונה לא למחלות גוף כפי שהן מוכרות, מדע מצונן או שפעת או קורונה או אפילו חס וחלילה מחלת הסרטן, לא מדובר על זה. גם לא מדובר על מחלות נפש שהן מצויות היום למחבריר כל כך הרבה מחלות נפש, כמה אנשים מטופלים וכמה שלא מטופלים. אני אדבר על זה אבל בהזדמנות אחרת, על הנושא הזה של מחלות הנפש. והמחלה שאמרו אותה חז"ל שהיא מחלת חסרון כיס. חסרון כיס הכוונה אין ממון. אין ממון, כתוצאה מזה שלאדם אין את הממון, מה שהוא צריך או מה שהוא רוצה, וכן זו הדרך, יש לזה כל מיני הגדרות. ואדם לא מוצא את הדבר את הרגליו, זה יכול להפר לו את שלום הבית, יכול להעיב על חייו, קשה לו עם הילדים, יש להם רצונות, יש להם הכל, איך להתמודד, הדבר לא פשוט כלל ועיקר, זה יותר מפר את שלום הבית מאשר אם יש אפילו מחלה גופנית שיכולה ללכד את הבית סביב אותו גורם, אותו בן אדם. חסרון כיס שאין כסף, אין ממון, לא מספקים את הצרכים של מה שהם רוצים, את המאוויים של כל אחד ואחד, זה יכול להביא הרבה צרות. למה למישהו אחר יש? לנו אין. הרבה דברים שנובעים בתוך קינה פשוטה שקיימת אצל כל אדם, לא יש ולי אין. אבל למה כל זה? למה זה מגיע? זו מחלה קשה. חסרון כיס זו מחלה קשה. למה היא מגיעה? הלבוש של היום, למעשה הלבוש של האמיתי, זה נקרא מחלת הסביבה. מחלה נוראית, מחלה סופנית, לא במובן שהאדם מסיים את חייו כאן על האדמות, אבל הוא מכלה את חייו כל יום. אדם יכול למות כל רגע ורגע, כל שנייה ושנייה, אבל בדרך אחרת. הוא מת כל הזמן כי האישיות שלו מתבטלת, אין לו שום דבר. הוא כל הזמן משועבד לסביבה, לצרכים שלה, למה יגידו, מה לא יגידו, וזה בכל דבר ובכל עניין. ואתם אלה שכבר בגילאים מבוגרים בוודאי רואים את השינויים של כל מיני חברות, כל הדוגמה המושג הזה של יציאה לחוץ לארץ. איפה היה קיים בזמנו התרבות הזאת שיוצאים לחוץ לארץ? רק סגרו את האוויר, וכולם משתגעו. מה, לא לצאת לחוץ לארץ? קורונה, ימותו הכל ולא משנה מה, ובלבד שלא יסגרו את השמיים ליציאה לטיולים. שלא תופסים את זה. עכשיו לא רק זה. אפילו במגזר החרדי, שבו כמעט ולא יצאו לצורך טיולים, יצאו לגברי צדיקים, יצאו לצרכים של תורה, פרנסה וכיוצא בזה, אבל איפה נשמע כדבר הזה שיש קבוצות מאורגנות יוצאות לטיולים, וכל אחד מספר לשני, מה, עוד לא היית בחוץ לארץ, לא היית במקום הזה, לא היית כאן, לא היית, ומתחיל לבצר לחץ חברתי, מוצאים כספים. מה שפעם היה הדבר הגדול להוציא לצדקה, דבר נעלה ונחשב, לא שלא מוצאים לצדקה, אבל היום את כל מה שיכלו להוציא לצדקה בלבד, כבר זה מתחלק גם לדברים אחרים, וזה מקבל תירוצים יפים מהתורה, שזה קשור עד שמיים, לראות את גבורותיו של הקדוש ברוך הוא, מה רבו מעשיך. אנשים מאומנים ואומנים לחסות את הדברים בכל מיני מושגים יפים מהתורה ופסוקים. בהרבה מקרים אין איזה שחר ואין איזה יסוד אפילו, אבל צריך להרגיע את המצפון. אדם רוצה ללכת לבית הספר, מה מצפים מילד שאין לו עמוד שדרה, שילך לבית ספר, הולכים לבגדים קרועים, הוא רוצה מכנסיים, קרוע, ג'ינס, לא משנה מה, עולה המון כסף, גם קראו אותו וגם עולה כסף. וכי אם הוא לא ילך, אז לא כולם ככה הולכים. אני לא נמצא בנורמה החברתית שקיימת שם, אז אני אחד מכנסיים כזה, אז ההורים הולכים גם קונים מכנסיים מהסוג הזה, מוצאים המון כסף. זה נוגד אפילו את ההשקפה שלהם, אבל הילד מסכן, יושב בבית, בוכה, זה נקרא מה שנקרא מרחמים עליו. אוי ואבוי לרחמים האלה ולתוצאה שלהם ולסביבה שבה ילד נמצא. לא חשבו בראש לזה סביבה הולך. נו, תשאלו את ההורים, למה לא תקחו את הילד לדוגמה למקום שהוא יותר שמרני או מקום שהוא יותר דתי, ששם אין את המלחמה הזאת? מה יגידו עלינו שהסתובבנו על הראש?
ששלחנו את הילד למקום שבו לומדים תורה, לומדים ערכים, לא מקום פתוח. בעיה, חברה, סביבה, חונקת. תראו את זה בלבוש. אם אדם רואה לבוש המצא חן בעיניו, אבל לא הרבה סוגי בגדים יכולים להיות יפים על אנשים, כל מיני סוגי בגדים ללא גבול, בלי שום מסגרת, בלי שום אופנה. אבל איזה מישהו באיזשהו מקום שמייצרים את הדברים, החליט שהאופנה היא כזאת, אם אתה תלך שונה מזה, אתה תהיה מוזר, יצחקו עליך, אתה לא אין, אתה לא בפנים, למרות שזה יפה עליך, למרות שזה טוב, למרות שזה איכות טובה, הכל, אבל זה לא עובד. לא עובד, למה? כי זה לא מחובר לסביבה, למה שכולם רוצים. ואם אלה מחורות אתה עבד, אתה משועבד לסביבה, אין לך אפילו אישיות, שום דבר. אפילו את הדעות שלך, אם יש לך דעות קצת שונות או קצת לזה, שחייה מלך איזה עוף מוזר, מאיפה הבאת את זה? הסתובב לך הראש או דברים מהסוג הזה. אז הדבר הזה לא פשוט. שימו לב, אדם דוגמה יש לו חובות. צריך לשלם כספים, צריך הכל. אבל מגיע השלב מסוים, אומר, תשמע, השכן, השכנה, כל הסביבה, יוצאים בתי מלון. זה סוג של תרבות, תרבות שמתפתחת. אני כבר רוצה לדבר על מה שיש בתי מלון, ועל כל החולי הגדול שיש שם, בהרבה מובנים, מניקיון, מחיידקים, מהמולה, מאנשים, מחוסר פרטיות, ממה שאתם לא רוצים, זה נקרא כאילו תענוג הכי גדול. אבל זה עוד נושא בפני עצמו, שאני מדבר עליו הזדמנות אחרת. כמה אתה משלם? אדם הולך לימים ספורים, והוא משלם אלפים של שקלים, הוא יכול לשלם 5,000, 8,000, וגם יותר מזה, גם 15,000 שקל, 20,000 שקל, עד לשבוע עם כמה ילדים, שלא נודע כי באו לקרבנה, הכל הלך ופרח, ואת כל הכסף הזה, למה הלך? למה הוצאת אותו? מה כל כך היה חסר לך? שהיית צריך להוציא את כל בין 10,000 ל-20,000 שקל, שאתה גם בחובות, לא היה חסר דרך אחרת לעשות גם את מה שאתה רוצה, גם אם היית רוצה למצוא לך דרך איך לשחרר את עצמך ולבלות. לבלות זה בלשון בלוי, לבלה את הדבר, כן? לעשות אותו בלוי, לשון בלי. זה התכונה של הבלוי בהרבה מקרים. בהרבה מקרים זה אפילו לא משחרר, אבל זה עוד נידון בפני עצמו. אז מה זה נתן לאדם? לא נתן לו כלום. פשוט נכנס לעוד חובות, ויצא לשבוע של אשליה, שהוא בדמיון, שהכל בסדר, חזר לשלם את החובות שלו, שהוא משתעבד אליהם, חסר לחיים כאילו לא היה כלום. מה זה? מאיפה זה בא? זה חלק ממחלות הסביבה הקיימות. אדם משועבד. יש תרבות של שתיינים, כולם שותים. יש תרבות של כולם בפננה, זה מעשן, זה עושה ככה, נמצאים מחבר'ה. הבודדים הם אלה שלא מושפעים. אבל הרבה הרבה חזקים נופלים, הם מעשנים, הם בסמים, הם כל מיני חומרים, הם מקרים, כל מיני זה. למה? כי הוא נמצא בסביבה, הוא משועבד לסביבה. אמרו חכמים, הרחק משכן רע. שכן רע, אין פירושו שהוא צריך להיות עם פרצוף חמור סבר, ועם שיניים, ועם ניבים כאלה, וטורף. לא, חייכן, מספר בדיחות, הוא הכל, הוא סבבה, כיף להיות איתו, הוא לארג', הוא מוציא כסף. אבל בהרבה מקרים הוא שכן רע. הוא שכן רע, למה הוא שכן רע? כי הוא מושך אותך לדברים הכי לא טובים על האדמות. הוא מדרדר אותך לעברי פי פחת, למקום הכי נמוך, שאולי הוא מסתדר בסופו של דבר, אבל אתה נשאר למטה. הוא מושך אותך והוא לא חושב להבחין בין טוב לרע, כדי תסתכל לאן אתה הולך. וככה זה שאדם נגרר. לכן צריך להיזהר. המחלה הקשה הזאת של מחלת הסביבה, קשה לבוא לתקן דבר כזה, כי אם ההורים חכמים מראש לכלכל לצעדיהם ולקחת את הילדים למקום הנכון, בסביבה הנכונה, שגם היום קשה למצוא אותה קצת, אבל עדיין אפשר למצוא סביבה טובה ונכונה, אז אתה משיג את ההישגים שלך. זרקת מראש את הילדים לסביבה הלא נכונה, זהו, זה אבוד. המושגים שהם קונים ומערכים שיש להם, איבדת את הכל. זה גם קשור לבית, גם לדוגמה האישית של ההורים, גם לכל. מה אתם עושים בבית? ככה בונים את הבניין הזה. מה שאתה מעביר ומה שאתה מחנך. יהי רצון
שהדברים באמת יהיו מתוקנים, וזה ממש על קצה המזלג. בהזדמנויות אחרות אנחנו נדבר על זה הרבה יותר בהרחבה.